הוא נקרא חרא חרס, ובסוגריים אני צריכה לבכות עולם. זה שיר קינה. לפעמים אני צריכה לפוצץ את החבית, לדמם מבין פחדיי, לשכלל את האבית. לפעמים אני צריכה לפוצץ את החבית, להשחיר קבין אוקיינוס ולבעור. לפעמים אני צריכה לחשף גיהנום, להתאבל על שהיה, להתבטל על שישנו. לפעמים אני צריכה לחשף גיהנום, לנעוץ פיגיון כדי להשמיע הנחה. לפעמים אני צריכה לבכות עולם כי אין לי אבא. לפעמים אני צריכה לבכות עולם כי אמי הלכה. לפעמים אין בעולם די מקום לכאב ולזעם, ואדם מחפש פרצה. אל תכעסי עליי אחותי, אני שרויה בחירה. אל תכעסי עליי אחותי, אני עיוורת כמו אגרופן כוכבים. תכעסי עליי, אני רוצה לשבור לך את שוקת הלב. תכעסי עליי, אני רוצה לשסות בכף ידיך קטנה שיניים של פרח עולה. תכעסי עליי, אני צהובה ונרקיסיסטית. תכעסי עליי, אני זורה בינינו חופן דמעות עם פה אדום עקרבי ומילים ארסיות. תכעסי עליי, אני רוצה להקיז מהדם שלנו את כל הכשלים הרכים. תכעסי, אני רוצה לקרקף ביטחונות, רוצה לקצוף, לשבור את המילים הטובות, לשבור בינינו רגשות חיים למולקולה ציאנית ודם מהול זהה, כי העולם שבור כמו חרא חרס, ואימא שלי עזבה. תכעסי עליי, אני רוצה לנקוע לך את הצוואר, אל תכעסי עליי, אני רוצה להרוג אותך. תאהבי אותי, אני יתומה מסכנה, אבא שלי באדמה, מלחך תולעים כבר 10 שנים, ואני לבד בעולם, מלעלה בשפתיים כמו ילד תובע, מלעלת בשפתיים כמו אישה שגועת לב. המשפחה שלי היא פלונטר קוצים שדוקרת נפשי, האל משפחה שלי הוא פלונטר חומצה ששורף לי בפוס, שמחורר לי את הריאות לגוש אמנטל, ובתוך הגוש המפלונטר, המחורר, הנוקשה הצהוב הזה, אני נחנקת כמו בקלבוש גזר דין נצח על סוגר ובריח. תכעסי עליי, אל תיראה, הפלונטרים פורחים כמו צמחי בזוק הדביקים בתוך היומיום כאילו היה נהר, והבכי ביתי נגמר, ויש תשוקה חזקה לזרום, אבל הקבצ'ים נופלים על הראש כמו סלעים במערום. ומי שאתה, מה שאתה, זה מרגיש כמו גזרה מוזרה ממרום, והנפש ביתי מנוחמת, הנפש אינה מתאחה, אבל יש שדי הפתעה בעננים, כוח מבריא ובורא שנגלה כמו כדור פורח של ניסים. יש פריטים, מהלכים עם כוכבים בעיניים על פני האדמה בשלווה. יש פריטים, יש פריטים, אמא יקום קשובה, יש הוקוס פוקוס אהבה וזהב בכיף התקווה הטובה. זנב הטווס הגדול עוד מציל על הארץ כמו כנף של יונת סלם, ואדם מחפש פרצה. אדם מחפש להתפוצץ תאי עצב מכרחים, אש איתנים של ויתור פרידה ולדעוך. זיקוקי הדינור, הבלהה והלבה, שורקים בעולם קקבום, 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 עושים הוא-הה גדול, אבל רוצים בסך הכל להפוך לענף זית זך. יש עוד מקום להשתחרר, אחותי. יש עוד מקום לפצוע, לפעור, לחרב ולטעות. יש עוד מקום להאמין ביכולתך לזרוח, להמאם רעמים, להעלות ארוחה, לשכך את כל הוואה הזה שקשה להקות. צריך וכדאי לפוצץ את החבית, לדמן מבין חדייך, לשכלל את האבית. אנחנו צורכות לחשף גיהנום, כי אמא הלכה, כי הלב הוא יתום. קדימה אחות, תכעסי עליי, תהי טובה, אל תהי זונה, אל תהי זרה, תכעסי עליי, תכעסי עליי, תאהבי, תבערי, תכעסי עליי, תצעקי, תכעסי עליי, תכעסי עלינו, תכעסי על אבא, תכעסי על אמא, תתפרקי שבבי תהום, תצעקי, תדעי צער, אל תדעי מנוח. האבל נמשך כמו סליל אופק. אמא שלי הלכה, אבא שלי תולעה, תכעסי, תקרי באדמה קורים של חושך, תנברי באור ברקים של רקב דם, עד שכאב יציף את העולם בגאות תדירה של שפל, ואנחנו נוכל לסלוח. לפעמים מצליחה לפוצץ את החבית, לדמם מבין חדל, לשכלל את האבית. לפעמים מצליחה לפוצץ את החבית, להשחיל קבין אוקיינוס ולבקור.